סורנה, איפה השבע לילות? זרקתי. שיט. 100%. הרגליים שלי קפות. טלפון על הבית שלי. זרקתי. שיט, 100%. מעניין מה יש בטלוויזיה שמאלנית. תקשורת עוינת. يا حبيبي يا عيني سحر عيني والطز على عيني والشبكة لعينك والدمس عيني والليل الهيك والليل الحسين وعلينا كوين ووحى العين מה זה הדבר הזה? לא מבין. ولا عارك وين وريحتك العين يا حبيبي يا مسلة סורנה, בואי לראות פה משהו, בואי. תקשישה, לא מבין. מה שאני רואה פה, תראי מה זה. משתגע, אני אומר לך, אני יוצא מדעתי. מה היא רוצה ממנו? למה היא מטרידה אותי? אני לא חייב להיסחף איתה, ואני גם לא אדביק עליה כסף. אני לא רוצה להסתכל. אני לא רוצה, לא מעוניין להסתכל. מה הצבעת בבחירה? פרס. ובקלפי? ביבי. ידעתי. לא חיכיתי לתשובה אחרת. המידור הזה שלנו, תופרים להם חליפות, לא הבנתי את זה. חסר סבלנות, למה הם לא באים? אתה יודע למה הגענו ראשונים? כי אנחנו פנסיונרים. כי כבר אין לנו מה לעשות, אבל זה לא נכון. אני הקמתי מרכז מחקר לשלום, מה שאתה לא עשית, לעולם לא עשית. ואתה חותר תחת טיבי, ואני מעריץ אותך. עוד מעט יגיע לפה ערפאת, אנחנו הולכים לחתום איתו על הסכם חרבש כזה, ללתך אותו. אז אתם תעשו אווירה שמחה, שיהיה פה לכיפאק. תן להם 20 שקל כל אחד. באיזה כפר אתם? נצרת. נצרת, זה שייך אלינו. יופי. לא נחזיר לעולם את נצרת. נצרת היא עיר חשובה בדרום. שלום מחרי. אני לא מבין למה אתם מאחרים. אל תדאג, הכל מוכן. הגענו את העניינים שהוא יחשוב שזה... ואנחנו מחכים לכם שמעון ואני, ואנחנו לא מסתדרים. שלום ארי, מה ישמע? תדע לך, אתה אחד מראשי הממשלה הטובים ביותר שהיו אחריי. שלום שמעון, אתה איש גדול. כל מה שיש, תביא לשתות. מה יש לכם לשתות? אני מקווה שהוא יבין שעובדים עליו, כי אם הוא לא יבין שעובדים עליו, הוא יחשוב שזה הסכם. צחק, תביא את החומוס. תראה את הדגלים של הערבים, זרים דגלים כל הזמן עם אדום, כל הזמן. גם התפוחים באדום, גם הסלט המטבוחה באדום, הכל באדום, אני לא רוצה לשבת. הדגלים האלה מפריעים. למה אתה ממורמר? כל חייך היית ממורמר. מי שביקש ממך לחוץ ליד, מה רצית? שבגלל שאתה היית ראש ממשלה, כל המדינות ישנו את צבע הדגלים שלהם? מה רצית שתפוח יצא בכחול לבן? מי לוקח את חוסיין מבן גוריון? אני רוצה להגיד לך שהדבר החשוב ביותר שאני רוצה לעשות היום זה למדוד את הגובה שלי ושל חוסיין ולראות מי יותר גבוה. אני אומר לך שאני יותר גבוה. אני מוכן להתערב. בחיים לא, לעולם לא. אתה מגיע לה לעקב. בוא נתערב. אברהם, יצחק, יעקב וחזקאל. אני לא מבין למה לא הזמין אותי, את רואה? זה חפלה היסטרית. דוד, ואבי, אין לי שום דבר נגד דוד לוי. להפך, הלוואי שהוא לא היה מפוליטיקה. מה קורה? אתה בדרך? כן, אני רוצה שנעבוד עליו, נגמור את זה בחישות. שיביאו משהו לשומר שלי, שישתה, שיאכל. כל הזמן הוא הולך וגודל, אני לא יודע מה נותנים.
אגב, כל כך קיוויתי. דוד לוי לוחץ לי את היד בפרץ. חזון אחרית היד. בסדר, למה הזמנת אותי לפה? ואנחנו הולכים לחתום את מסמך אי ההבנות בינינו לבין הפלסטינים. יופי. יגיע תכף המלך חוסיין, יהיה כאן שמח. אני מבקש להתייחס לדברים האלה. אתה מלך בשבילי בחיי. תודה רבה. למה אני לא שומע דוד מלך ישראל? הקהל מת עליי. אתה רואה שהקהל בעיקרו מת עליי. אתה יודע שאני... תודה רבה. אתה יודע שאני הרי כל רגע יכול להתפטר. אם אני רוצה, אני יכול... אם הבננה לא תעיבה, אני יכול להתפטר בתוך כדי. אתה מבין את זה? אני רוצה שיעלה שולחן אותי. חופשי, תזרקו. שרון שם, לוי שם. חשבתי שהוא יתפטר, לא? לוי יתפטר, לא? אני חושבת שכן, לא? אתה חושב שאני ראש הממשלה, ואתה יודע שאני לא ראש הממשלה. והוא חושב שאני כן. תראו, יהיה פה יקרא לי פרמיניסטר. היי! תדע לך, אני מעריך את זה מאוד, שאתה הוא ראש הממשלה בפועל. אבל אני לא. שאני לא יודע מה הוא עושה שם. אני במטבחון, אני במקפיון, אני במה שאתה רק רוצה. רק אני לא ראש הממשלה. אתה מנהל את העניינים, אתה הכוח שלנו המניע. אני לא מבין, למה לא הזמין אותי? שרון שם, וקוראים לו ראש ממשלה, והוא לא ראש ממשלה, ולוי שם. חשבתי שלא מתפטר, לא? לא מקובל גם מה שאתה אומר, דוד. דוד, זה לא נכון. אין הסכם ולא היה... אסור לנו לסגת מאף נקודה בארץ ישראל. האיש הזה גס רוח. סדר, מסתכל. בטח לימור לבנת יזמה את זה. זה משהו לתקשורת בשנייה. שמן לך. מי מתקשר אליי עכשיו באמצע שאני מכין קוקטייל? כן. הלו, הפול, אתה רואה את זה? חביבי, כן, אני רואה. יש לך מושג מה זה הדבר הזה? ואני אומר לך שאין לי מושג, ואני גם לא יודע למה לא הזמינו אותי. למה לא הזמינו אותי? בוא'נה, אבל ראית את הרקדנית בטן? זה משהו הדבר הזה. אני לא יכול לדבר איתך על זה עכשיו. על מה אתה לא יכול לדבר? על מה אתה לא יכול לדבר עכשיו? על התקציב, משהו... מוזר מאוד, אני אומר לך, תשמע, אני מוכן לקום עכשיו ולנסוע לבדוק מה קורה שם ולראות, ואני אעדכן אותך משם. אחלה, ביי. נשאר משהו מהעוגת בקפורסט? זרקתי. לא, שיט. אתה רואה? סע. Mr. Chairman, I'm very happy that you signed a fake agreement. We celebrated the no agreement. Yes? Is that right? الجريمة اللي بتتكلم علينا ما نعرفها. نفسنا الضمير. Celui-là, c'est l'espadure. אני יודע שזה מגעיל אותך מה שקורה כאן, כי אתה מהאצולה הפולנית. אז מה אם אני מהאצולה הפולנית? אבל אתה יודע, אנחנו עם שקיבוץ גלויות. אתה כראש הממשלה צריך לדעת שיש לפעמים דברים שלא ייחלת להם. זה לא אומר שאני אוהב את הדברים האלה. נכון. לא צריך להשאיר.
ייהנה. רק אני לא יודע למה קוראים לה רקדנית בטן, רקדנית בטן. מה הבעיה? היא רקדנית בטן, אז היא רוקדת עם הבטן. היי, זה בטן! זה בטן! לא יעלה על הדעת שהיא לא באה לשולחן שלנו לשרת אותנו. אני פה והיא לא באה לשרת אותי באופן אישי ולתת לי את הכבוד המתאים. מה זאת אומרת? אולי גם תתפטר בגלל זה? אני אתפטר לממשלה. אז תתפטר! אתה נעלם? למה אתה נעלם? מה לא בסדר? לא ייתכן שאת ככה תחליבי. אמרתי לך, להביא בירות, להביא סלטים, להביא זה. תתייחסי לאנשים. מאמינה, דווקא בגללי 1000 פעמים איימת, בסוף תקיים דווקא בגללי? זה מה שאני אומר, שיכול להיות שבגלל כזה דבר חשוב אני אתפטר לעשות בממשלה. אני בגלל דברים פעוטים לא מתפטר, אבל דבר כזה יכול להרתיח לי את הדם! אתה לא מאיים על אף אחד, אני זוכר אותך מהתקופה של משה ארנס. דוד, אני מבטיחה שאני אביא. תודה רבה לך. דוד, מה אתה מדבר לבחורה הזאת? יש משהו לאומי. אולי אני אקרא לה שתשב איתנו, אני יודע שתעשה לנו שמח באופן פרטי. אני לא יודע אם איתך, אבל איתי כן, כי אני נאה, חתיך ויש לי ברוך השם נוכחות. סעודה, איך קוראים לה? סימה, מה שלומך? שבי על ידינו. זה כבוד, אלוהים. סורי, שמעון, היית עושה מה טובה למלצרית? באמת, זאת צורת דיבור. מה אתה מקשקש? היא שייכת לתהליך השלום, היא קשורה לתהליך השלום. מלצרית, סך הכל מלצרית. לא כדאי לך להסתבך עם לילי. אוקיי. I'm sorry, ערפאת, I'm sorry. Thank you very much. הוא גנב לחוסיין את השעון, והם תופרים להם חליפות. And I'm very happy to come to Israel at my second time. I'm very happy to be here and sign this agreement between Israel and the Palestinians. בוא איתי, בוא. מפה אני רואה יופי. אני לא מאמין מה שאני רואה שם. תדע לך, מפה רואים יופי, מה קורה שם. יופי, יופי, או-אה. אני לא מאמין, אני חייב להלשין. הלו. הלו. רפול, איפה אתה? אני מחוץ למקום, אני מציץ דרך החלון, ואתה לא תאמין מה אני רואה פה. ספר לי מה אתה רואה. תשמע, כל החבר'ה פה, אני חושב ששיחקו לנו קטע. אז אולי תיכנס פנימה? אני לשם לא נכנס. למה? יש שם 2 ערבים. 2 ערבים? נו, זה לא נורא. כן, אבל גם מה שאני רואה זה שכל התזמורת הם ערבים. זה עוד 5 ערבים. עוד 5? אתה צודק, יש גבול. גם פרס שמה. עזוב את זה, לך הביתה שלא יראו אותך. אבל אני אומר לך שהרקדנית בטן זה משהו, יש לה כאלה ריאות שלא ראיתי אפילו בצנחנים. אני אומר לך, דבר כזה לא ראית הרבה זמן. אני לא יכול לדבר איתך על זה כרגע. על מה אתה לא יכול לדבר איתו כרגע? אני לא ריבית במשק. אתה עוד שם? חכה שנייה, בוא תשמע משהו יפה. לא, אתה תמות עליי, אני אומר לך, אתה תעריץ אותי, למרות שאתה לא משתף אותי בכלום. יש לך גפרורים?
יופי, אתה שומע אותי? ביבי, בוא תשמע משהו יפה. משהו מדהים. אתה תשמע. זה הרעש של האוויר, אני מוציא לערפת אוויר מהגלגל. אחלה גדול אתה. תקשיבי איזה קטע. הוא מוריד אוויר לערפת מאוד. זה משהו. יפי, תודה רפונה. הם תופרים להם חליפות. אנחנו, תתרגם לו, אנחנו רוצים לחתום במעמד חפלה זו את ההסכם על אי ההבנות בינינו לבין הפלסטינים. We stay in this place, all right? We make a settlement here on the crew. طاق على طز. We must sign and we don't take a grip. أريك تقول بأمنت أنا لا أدعي خبر مثل. هو الفيديو نص الشراب. We sign that we agree about the policy. Remplir-les de liberté sans règne de mer, rotoir et de les Palestiniens, gourdinant pour bien longtemps, resti du gouvernement, de tes prédictions, dirige par tel prétendant. We celebrated no agreement, never. بطخة. אנחנו מבקשים, תביא לנו את ההסכם בבקשה. בבקשה, ארי יחתום בשם ממשלת ישראל, אריק יחתום בשם ראש הממשלה, אריק תחתום בשם ראש הממשלה, פה. אני אחתום, חברים, יצחק, האמירה צריכה להיות כאילו שזה הסכם חסר תקדים. חוסי, you signed after that. Thank you very much, Mr. Sherman. That's it. لا גם אתה אתם רוצים לגנוב. פרס, תשים חתימה. למה לא הוסיפו למטה ראש ממשלה? תחתום גם אתה, שאתה לא מסכים שיש הסכם. תחתום, כל דבר אתה מתנגד. לזה שאנחנו נושמים אתה מתנגד. אני חותם שאני לא מסכים על מה שחתמנו. אתה עכשיו חותם על זה שלא הסכמת שאין הסכם ושלא יהיה הסכם, שאתה לא מסכים שלא הסכמנו. חתמתי שאני לא מסכים למה שחתמתי, ואפילו אם זה מוסכם עליכם שלא הוסכם, אני מסכים שזה לא יהיה. אין לנו מה לעשות שום דבר בנושא הזה. הנושא הזה לא מקובל עלינו, אפילו אני אשים פלפל שחור שההסכם יהיה שחור. Mr. Shamir. תראה משהו סתם. Don't make a zoom to Shamir, because he's very upset about that. Yes, Mr. Perez. אני לא חייב להתייחס אליו. הוא מקנא, הוא יכול להתעלם שאני לא לחצתי לו את היד. Hussein, sign please, I love you very much. You are the best leader in the Middle East. Here on the side here. كلمت معه على حكاية كثيرة لما في غزة وهو قال لي أنا حمير أنا حمار وينها وهو تكح زي الأوتو في زي ما البقر في تحت البنزين وهذا يدرح على زي أحرزه. Mr. Levy, I hope you resign on this from the government and God bless you. Thank you very much. Thank you very much indeed. خربش لحايم. לחיים! דוחייתנה! Cheers. כן חוסם! לחיים! Hayır. عرفات أخذت الساعة مالي؟ زين يا أخي أيوه. أخلصها. משתגע, אני אומר לך, אני משתגע. עושים מסיבה, חפלה אומנם ערבית, ולא מזמינים אותי, זה ייגמר הדבר הזה. איפה שי? הלו, שי, זה ביבי. תגיד, מה זה הדבר הזה? אתה ראית את זה? למה עושים חפלה ולא מזמינים אותי? ומה לוי עושה שם? חשבתי שהוא יתפטר, לא? ולמה אומרים שם ששרון ראש ממשלה? לא, הוא אומר שם ששרון ראש ממשלה. אני ראש ממשלה, לא? והם תופרים להם חליפות. תגיד, מה זה כל הסיפור הזה? באמת?
מה אתה אומר? בטוח? אז אני יכול להירגע. חשבתי שעושים משהו מאחורי הגב שלי. אוקיי, בואו נירגעו. ביי. מה? מה הוא אמר? הוא אומר שזה תוכנית בידור של יצפן ושזה לא באמת הם וזה הכל סתם. זהו? זהו, הוא גם אומר שאני חלק מהתוכנית ושאני לא באמת ביבי, שאני גם סתם. מבינה את הסיפור? והם תופרים להם חליפות. שלום. אפול, מה אתה עושה פה? מה אני עושה כאן על הנסרה? באתי להגיד לך שגם אני יצחן. רגע, אז מי אני? איזה קטע? זאת אומרת, אל תיכנס ללחץ, כי גם כל מה שהיו שם זה גם יצפן. הנה, אתה רואה? גם אני יצפן, הנה. גם אני נבהלתי, אמרתי, לא יכול להיות. אם אני רפול, אז איך אני שם ולא הזמינו אותי? זאת אומרת, יכול להיות שגם אני יצפן, נכון? תראה מה זה, גם אני יצפן. שנייה. תראה מה זה. אללה, וכל הזמן עבדתי על עצמי, חשבתי שאני ביבי. יא אללה. אז רגע, מה את? את גם שחקנית. חשבתי, יסמין, אני חושבת שאת שרה. תראה איזה אללה, זה הכל סתם. פדיחות, אלוהים. והם תופרים להם חליפות. To measure if you're taller than me, if I am small and you are tall, I think you are very small and I'm very tall. You know what I mean? Mr. Shania, taller than me. You want to make a test? Mr. Paris is the judgment? Okay, I'll be the judge. אני השופט, יצחק. תלכו לשם. תסתכל טוב מי יותר גבוה. אני עומד על 2 אצבעות. מי יותר גבוה? אני חושב שאני יותר גבוה. No chance. I'm taller like Karim Abdul-Jabbar. רגע, חוסיין! אוחבك يا חוסיין! יצחק, לא נעים לי לבשר לך. הוא יותר גבוה ממך. הוא יותר גבוה ממני? הוא גבוה ממך, תאמין לי, אתה לוזר! מה יחנה? הוא ממש יותר גבוה ממני. היית נמוך, תישאר נמוך. אני לא סבלתי את המלך הזה מעולם. אני לא מסכים לזה, כל מה שהיה כאן לא מקובל עליי. קח אותי החוצה. למה אתה הולך? אני לא רוצה להיות כאן, תיקח אותי מפה. תיקח אותי, אני לא חייב להיות כאן. לאן אתה הולך? יצחק, ערפאת. לא סבלתי. I don't סובל הם.